למשתעמם המתחיל, עם צביקה וצבי. חולה לך, ארגנטינה, איזה קבוצה! אהה, משעמם. משעמם לך? כן, כל מה שמעניין אותו זה רק כדורגל. אח שלך מתעניין רק בכדורגל? שחק איתו חי, צומח, דומם. אלף. סטופ. היי, חי בעין. הגול של ברצלונה. מה? מה הקשר לחי? זה היה בשידור חי. די, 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 לא רוצה. עוד פעם, זה לא פייר. טוב. אלף. סטופ. נון. צומח ונון. נבחרת ישראל בכדורגל. מה? מה הקשר צומח לנבחרת ישראל? הם בטטות. אהה. משעמם. מת על המילים של השיר הזה.